ככל הורה אתם רוצים את הטוב ביותר עבור הילד שלכם. לאפשר לו לממש את מלוא הפוטנציאל הגלום בו. רטלקס הינה פורמולה טבעית המטפלת בהפרעות קשב וריכוז, ללא תופעות לוואי. כמוצר טבעי, רטלקס מספקת פתרון קבוע, ואינה סם כימי מסוכן כמוצרים אחרים בשוק. רטלקס הינה פורמולה צמחית המורכבת מנוסחה ייחודית של צמחי מרפא ורכיבים טבעיים בלבד, המאפשרת שימוש אפקטיבי ובטוח. רטלקס מיוצרת במעבדות המפוקחות על ידי משרד הבריאות הישראלי ובעלות תקן אירופאי מחמיר העומד בכל תקני הבדיקה המחמירים ובתקן GMP בתנאי ייצור נאותים ובקרת איכות הייצור. רטלקס משווק בשלוש צורות: טיפות, כמוסות וסירופ, להתאמת דרך הצריכה המומלצת. חוויית השימוש של משתמשי רטלקס תעיד יותר מכל על ההצלחה. בסקר שנעשה על ידי BSI נשאלו 1,000 לקוחות רטלקס על שביעות רצונם מהמוצר. 85% העידו על שיפור לאחר השימוש במוצר. 50% דיווחו על שיפור החל מהשבוע הראשון. 70% הצהירו שימשיכו לצרוך רטלקס לאור השיפור הניכר שחוו. רטלקס מיועד לילדים ומבוגרים הסובלים מהפרעות קשב וריכוז ומסייע בשיפור ההישגים בלימודים, להרגעה במצבי לחץ, חרדה או התרגשות יתרה. מקישים על 6 ונרגעים.